במהלך הקורס נחשפנו להמון כלים בעולם ה-MVC, אבל כל ההדגמות היו בכוונה על אתר ריק בכדי לראות מההתחלה כיצד זה מתבצע, מה הדברים שצריך להוסיף, ולבנות הכל כאילו מאפס. זה הדבר הכי נכון לצורך לימוד. מה שאנחנו הולכים לראות בסרטון הזה, זה אילו פרויקטים נוספים קיימים ב-MVC, שיכולים להגדיר בשבילנו כל מיני הגדרות שאנחנו כבר יודעים איך עושים והגדרנו לבד. בואו נעבור על הפרויקטים השונים. אז אנחנו הולכים ל-File New Project, בוחרים MVC, בואו נשמור אותו בפיקייה, והפרויקט הראשון זה היה פרויקט ריק. פרויקט Empty Project, כל מה שהוא נותן לנו זה את מה שראינו במהלך כל הקורס, שזה בעצם פיקיית קונטרולרים ריקה, מודלס ריקה, views מאוד בסיסי עם Web Config. זאת אומרת שממש פרויקט ריק, אין לנו scripts, אין לנו styles, יש לנו רק בסטארט, פילטרים, routes ו-Web API שאנחנו יכולים לרשום. כאן זה בעצם מאפשר להתחיל את הכל מאפס. בואו נסגור ונעבור לפרויקט אחר שנחשב בייסיק. פרויקט בייסיק נותן לנו מספר מצומצם של דברים שאנחנו יכולים להשתמש איתם באתר שלנו, אבל הוא חוסך מאיתנו להגדיר אותם בעצמנו. בואו נבדוק את זה. מה הוא נותן? קודם כל, יש לנו כמובן את הקונטרולרים, את ה-views ואת המודלים, אבל ב-views הוא מגדיר לנו אוטומטית view start, הוא מגדיר לנו אוטומטית layout, וב-layout אנחנו רואים שיש פה את ה-bundling וה-minification של styles ו-scripts, יש כאן styles render גם כן של scripting, אוטומטית יש פה section שאנחנו יכולים לכתוב בעצמנו, יש כאן שתי הגדרות של תגיות meta, אחת עבור הקוד של האתר, UTF-8 זה יוניקוד, ואחת עבור דיווייסים של מובייל. אז אלה הדברים שהוא נותן לנו. בנוסף יש לנו סקריפטים מוכנים של jQuery, jQuery UI, jQuery Validation, אוטומטית יש לנו כאן גם קונטנט שמכיל את הסייט CSS עם מספר עיצובים בסיסיים, themes, זאת אומרת הטמפלייט הזה נותן לנו כמה דברים מאוד בסיסיים שאנחנו כבר יכולים להתחיל לעבוד איתם. בואו נעבור ונראה את הבא בתור. הפרויקט הבא בתור זה כבר פרויקט שלם שקשור לאינטרנט. מה זאת אומרת אינטרנט? הרי כל הפרויקטים שבנינו קשורים לאינטרנט. ושפרויקט הבא אחרי זה זה פרויקט שקשור לאינטרנט, כלומר רשת פנימית של ארגון. אז כאן הם נותנים לנו פרויקט שקשור לאינטרנט. בואו נסתכל מה יש לו. הפרויקט הזה כבר מכיל המון המון דברים, כולל תבנית מוכנה של כביכול פרויקט רץ עם דפים. יש לנו כאן במודלים, מודלים שקשורים לאקאונט, יש לנו סקריפטים, כל מה שצריך, יש לנו קונטנט, יש לנו מספר פילטרים שרשמו, פילטר אחד, תמונות, ב-views יש לנו ויואים של אקאונט, שינוי סיסמה, רישום, registration, כל מה שקשור לביצוע security שדיברנו עליו, home יש לנו גם כן מספר views, shared layout כמובן. בואו נסתכל מה התוצר של הפרויקט הזה. ברגע שאנחנו מריצים אותו אנחנו מקבלים דף מוכן שיש בו כבר אתר שלם, כולל layout, כולל אפשרות לבצע register, כולל אפשרות לבצע login. הכל כאן מוכן וקיים, ברגע שרוצים הלוגין הוא מייצר לנו דייטאבייס, אם לא קיים לנו דייטאבייס. ברגע שעושים registration אפשר כמובן להירשם, כלומר כל הנושא של הסקיוריטי מוכן עבור האתר הזה, ואנחנו רק יכולים להיכנס ולכתוב את הקוד שלנו. אז הטמפלייט מוכן לגמרי, רק מה שחשוב לציין בטמפלייט הזה זה ששיטת ה-authentication שקיימת כאן נקראת Forms Based Authentication, בדיוק כמו שלמדנו, והיא מאפשרת בעצם לכל בן אדם באינטרנט להירשם לאתר שלנו או לבצע לוגין.